אנחנו עומדים ערב ראש השנה, שבו יש לנו חידוש הבריאה, שהתורה היא חלק אינטגרלי מחידוש הבריאה. אני מברך את כל תלמידי הישיבה והמסייעים לישיבה, וכל משפחת הישיבה, את כל עם ישראל, שניכתב בספרם של צדיקים גמורים להיות חלק ממלכות השם, וניכתב בספרם של צדיקים גמורים לחיים, כדברי הרמח"ל, שחיים של קדושה זה חיים. שנזכה כולנו וכל עם ישראל לחיות חיים של קדושה, שיש שנה טובה וגמר חתימה טובה. חברים יקרים, בוגרים, ידידים, קודם כל שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולנו גזרות טובות, ישות ונחמות. אנחנו יודעים שכל שנה שאנחנו עומדים בפתח הימים הנוראים, אנחנו קצת עייפים וקצת מתייאשים. ניסינו כל מיני התחלות בשנה שעברה, בחלקם עמדנו, בחלקם לא הצלחנו לעמוד. חלקם הצלחנו לעמוד זמן קצר, אחר כך הקבלות והשיפורים שלנו התמוססו. זה מתסכל אותנו, זה יכול חס וחלילה להפוך אותנו לאדישים, זה יכול להפוך אותנו לסקפטים. סקפטיות זה דרך שבה אנשים אינטליגנטים מבטאים את היותם מיואשים. הבעל שם טוב הקדוש אמר שהסיבה שהקדוש ברוך הוא הופך אותנו לאנשים לא יציבים, אנשים שלא עומדים בצורה קבועה ומתמדת בהצלחות שלהם, העובדה שאנחנו עולים ויורדים ונופלים, זה מתנה. זה מתנה כדי שהחיים שלנו יהיו מעניינים. זה מתנה כדי שהחיים שלנו יהיו דינמיים. זה מתנה כדי שהחיים שלנו יהיו משמחים. כי דבר שהוא מתמיד, דבר שהוא לא משתנה, דבר שהוא קבוע, מאבד את הטעם שלו. אז הדינמיות, הרצו ושוב, העליות והירידות, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן. ולכן גם השנה ננסה לעוף קדימה, להשתפר עוד קצת. לא הכל ילך, לא הכל יהיה קבוע, אבל ככה חיים בני אדם דינמיים, ככה חיים בני אדם שמתפתחים, ככה חיים אנשים שבסיכומו של דבר, מכל העליות, מכל המורדות, מקדמים את עצמם, מפתחים את עצמם. מה שיהיה לכולכם, שנת התפתחות, שנת שמחה, שנת בשורות טובות, שנה טובה.